איך זה יכול להיות שאישה עם מדים של מחנה ריכוז מחייכת? כאילו, מה טוב לך שם? קוראים לה קרן. והיא הייתה האהובה של הגרמנים. היה יכול להיות אהבה נורמלית? היא אהבה אותו. הייתה אהבה גדולה. הוא האסס ולא היא. וונש היה שמו. וונש היה שמו, פרנץ וונש. הוא אהב אותי עד כדי אשתו. He even took the head off. אוי, מהר, אחותך. לדעת, ברגע זה אחותי נכנסת אחרי מצון. שתי ילדים. הילדים. Liebe war es nie, denn du hast leider doch kein Herz. Liebe war es nie, es war ein Scherz. להציל בן אדם שהציל אותך, או להעיד כיהודייה על פשעיו של אותו האיש. מה את עושה?